ושמחה ופרנסה לדורות. נכון, בהרבה בתים בישראל ובעולם, כשמשחקים את המשחק ונהנים ממנו, ולמשפחה הוא החדיר בנו את הרצון לעבודה וליהנות מעבודה. רגע, רק שנייה, אני רק רציתי להגיד שגם בוקר טוב לליאת שדה, שתתמודד בתחרות לשעבר סגנית אלוף ישראל הנ"ל. בוקר טוב. רציתי לומר שרוב האנשים עובדים. יש עובדים, וחייבים לעבוד. ויש נהנים, קמים כל בוקר ואומרים, מה אני אעשה היום? עם מי אני אסע ואתן היום? מה אני אצור היום? זה התענוג. והכל עדיין על הרמיקוב, זאת אומרת, זה לא שאתם... לא, אנחנו משחקי קודקוד. כן. יש לנו מבחר גדול של משחקים, אנחנו מייצגים בארץ הרבה חברות שקנינו זכויות ייצור בישראל. אנחנו בין הטיפשים שעדיין מייצרים בישראל, בגאווה רבה, בערד. בזמנו שוחט הציע לנו לרדת לערד, ואז פתחנו את המפעל 35-40 שנה, אני לא זוכרת כמה, ועדיין נמצאים שם עם כל הקשיים, ואתם קוראים בעיתונים מה שקורה בערד, על אף ולמרות אנחנו נלחמים ולא נותנים לסינים לעבוד. אנחנו רוצים לעבוד בישראל, שתהיה עבודה עברית. יפה. מדהים. איך בכלל המשחק הזה הומצא? איך הומצא? בוא נאמר שאני לא הייתי כשזה הומצא. בטוח שמעת את הסיפור הזה פעמיים, 3,500. כן. הוא היה קיים. אבא שלי בזמנו ברומניה הוא עסק בפרפומריה, ולצורך עסקיו הוא עשה גם מברשות שיניים באיזשהו מפעל, הוא ייצרו בשבילו, הוא מכר אותם תחת המותג שלו. באחד הביקורים שלו שם הוא ראה את החלקי פלסטיק, לא רחוק משם הוא ראה חלונות של מטוסים שהיו זרוקים על הרצפה, והוא לקח כמה פלטות וביקש באותו מפעל שייצרו את המברשות שיניים, תחתכו לי את זה לקוביות, בא הביתה, צייר והלאה. זהו. והמשחק היה סופר, אנשים ישבו בבתים, זו הייתה אחרי מלחמת העולם השנייה, אנשים ישבו, לא היה להם הרבה כסף לצאת, שיחקו, עלה ארצה, לא היה לו במה להתעסק, זהו. יפה. ומשם זה המשיך. ליאת, מה הקסם של הרמיקוב בעינייך? רמיקוב זה משחק מקסים, אני מאוד מאוד אוהבת אותו. זה משחק שמשלב חשיבה וכיף, ומשפחתיות והביחד. כמה מזל. יש בזה גם מזל, אבל בהחלט יש בזה תכנון, ראייה. את עדיין משחקת? אני משחקת כל הזמן. אנחנו באמת? כל יום שישי בערב, כל המשפחה משחקת, ובפעילויות שלנו במרכז בראש חושב, אנחנו מעבירים את זה לילדים ומשחקים ביחד עם הילדים. את הולכת גם להשתתף באליפות הבאה, נכון? כן. יש גם אליפות עולם? ברור. כן. בברלין. עם פרסים שווים? סליחה? עם פרסים שווים? פרסים? זוג כרטיסים סביב העולם. שווה? שווה. וואו. שווה לשחק רמיקוב. ואת סגנית אלופת ישראל. נכון. מה קרה? בניתוח של המשחק, איפה הכל השתבש? מישהו עבר אותי בנקודות, זה נספר בסופו של דבר הנקודות של הניצחונות, ואם יש מישהו שמוביל יותר, אז הוא המנצח. יש קהילה גדולה של שחקנים בארץ? כן, יש קהילה מאוד כמה משתתפים גדולה. באליפות בארץ? אנחנו מגבילים, אם היינו מקבלים את כל מי שרוצה להשתתף, אז היינו צריכים לזכור את האצטדיון. נכון. אבל לא עשינו כך, ואנחנו עושים את זה במצומצם 100 אנשים. יפה. בהצלחה לכולם. תודה רבה. ראיתם את המשחקים? כן, ראינו שיש גרסה לילדים, זה יש משחקים קטנים ויש משחקים גדולים, יש בינוניים. באריזות שונות, סליחה, ויש גם רומיקוב קוביות. זה לקוויקיס, מי שרוצה לשחק משחק מהיר. זאת העבודה הכי טובה בעולם, להתעסק במשחקים, אני מקנאה בך. יש אחת יותר טובה? לכתוב סרטים מצוירים. לכתוב סרטים מצוירים? כן. איכשהו גלידריה... לשחק בסרטים מצוירים. אוקיי, בבקשה. בסדר. תודה רבה, שתהיה לכם שבת